עמוד כ"ו באמצע פסקה יוד. מכיוון שאנחנו באמצע, אז אנחנו נתחיל שוב. כנסת ישראל, כן, זה שוב מהפסקאות המתמודדות עם הנצרות. כנסת ישראל שואפת לתיקון העולם בכל מילואו, לסליחה מקורית מטהרת, שבאה לא רק מישועת נפש האדם והטבת רצונו מצד עצמו, שבזה צריכים להיפגש בוויתור ומידת חסד מיוחדה, בלא התקללות עם כל המידות כולנו, ולא שיקול של עוז, צדק ומשפט. כי אם תיקון כולל לסיבת החטאים. אין זה דיברנו פעם שעברה, שהנצרות התייאשה מלתקן את העולם כולו, והיא רוצה לתקן רק את נפש האדם ואת רצונו. ולשם זה היא מרבה לדבר על חסד וחמלה, אבל מכיוון שאין לה תכלית לתקן את החברה באשר היא ואת העולם בכללו, לכן איננה עוסקת בעוז, צדק ומשפט. מובן? טוב, אבל היהדות היא באה לתקן את הכל. חוק הטהרה, העברת רוח הטומאה. כן, הרי כתוב, ואת רוח הטומאה העביר מן הארץ. איך? על ידי שמו של משיח שקדם לעולם. מה זה שמו של משיח? שם פירושו מגמה, מטרה. כמו שאתה אומר, תורה לשמה, או לשם שמיים. כן? זאת אומרת, לשם מטרה. אם כן, שמו של משיח, המגמה המשיחית. משל, למה הדבר דומה? לחץ שנורא. והוא מגיע, פוגע באיזושהי מטרה. נשאלת השאלה, מה גרם לחץ לנסוע את מסלולו? שתי אפשרויות. או שמישהו מתח את מיתר הקשת, ולכן החץ התחיל לעוף. זו אפשרות אחת. או שהמטרה היא מגנטית, והיא מושכת את החץ אליה. זאת היא מחלוקת בין היהדות לבין ברגסון. ברגסון, שהייתה לו אינטואיציה קרובה לאמת, הבין שכל דבר בעולם בא מאיזשהו דחף חיוני מקורי. בראשית הבריאה יש מישהו שירה חץ. ומאז הדברים הולכים ומתקדמים. למשל, דרך תורת האבולוציה. כן, האבולוציה הביולוגית היא חלק מן הדחף החיוני הזה, שעתיד אפילו לנצח את המוות, לפי דעתו של ברגסון. יבוא יום שכבר לא יהיה מוות, כי הדחף החיוני הולך וגובר על הכוחות המתנגדים לו, שמכבידים על מהלך החיים. ההתפתחות היוצרת. נכון? זה אחד מהספרים של ברגסון. ההתפתחות היוצרת. L'évolution créatrice. עכשיו, יש רק בעיה אחת, הרב קוק אומר עליו באורות הקודש, שהוא אומר, הוא מדבר על העיוורון השורה במשנתם של המעפילים המודרניים. זאת אומרת, האדם הולך ומתקדם, הבריאה הולכת ומתקדמת, אבל לקראת מה? יש עיוורון, משהו שמסתיר את המטרה. כי באמת, לא המטרה היא זו שמשכה, אלא הדחף החיוני הראשוני. לעומת זה, המושג של אורו של משיח או שמו של משיח אומר את ההפך. שהעתיד הוא הגורם לכל התהפוכות וכל התהליכים המביאים בסוף אל המטרה. בסדר? טוב. אז זה גם פה אומר הרב, חוק הטהרה, העברת רוח הטומאה. על ידי שמו של משיח שקדם לעולם. כלומר, העולם נברא כבר מתוך ידיעה שיש לו אחרית. זה בברגסון? זה דומה מבחינת הצורה, אבל זה שונה מבחינת המניע. האם המניע הוא בעבר או בעתיד? מה? סוף נברא לפני ההתחלה? נכון. שקודם בגלל העולם נברא שמו של משיח? בוודאי, זה הכי הגיוני שיכול להיות. הרי
אתה בונה בית, סימן אתה מביא לבנים ואתה מביא מלט. סימן שיש לך איזושהי מטרה שציירת על עצמך, לא? כן, אבל מה שאתה אומר פה, שהחטא ניצח, זאת אומרת שמושכים אותנו לכיוון הגאולה, ולא אנחנו מפעילים את הכוח. נכון. כלומר, הכוח העיקרי במציאות הוא לא הכוח של האדם. נכון. כן. אנשי המדע לא תמיד תמיד כופרים בדבר הזה, אנשי המדע לא עוסקים בדבר הזה, זה הכל. זה לא הנושא שלהם. איש המדע איננו יכול לחקור את כוונת הבורא בבריאה. הפילוסוף? תלוי, יש כאלה ככה ויש כאלה ככה. הלאה. כן. האופטימיות. כלומר, לפי ברגסון, אין כל כך אופטימיות, כי אין לי משמעות, אין לי לאן להגיע. זה הולך ומתקדם, אבל לא יודע לאן. המפץ אדיר, כן, אבל מה עם הסוף? בסדר. יש במיתולוגיות העתיקות, במיוחד במיתולוגיה הגרמנית, דיברו על שקיעת האלים. יש איזה זמן שהכל מתמוטט. אבל לא יודעים מה לקראת מה. בעצם הכל חוזר להישרף באש המקורית. זה בא להם הרעיונות האלה מדבר אמיתי. זה בא להם מזה שהנביא אמר, והאלילים כליל יחלוף. ונשגב השם לבדו ביום ההוא. אבל הם יודעים את והאלילים כליל יחלוף, ואינם יודעים ונשגב השם לבדו. נכון. בדיוק, ממש ככה. כן. איפה היינו? כן, פרה אדומה מחפרת. מעניין, על מה מחפרת פרה אדומה? על מוות, אז היא מתטהרת. למה היא צריכה לחפר? היא צריכה לחפר על חטא אדם הראשון שהביא מוות לעולם. זאת אומרת שיש ציפייה לתיקון של מקור החטאים, מקור הטומאה. והיא מתארת מטומאת מת, נעוץ בסילוק המיטה מיסודה, בהעלת העולם מעומק חטאו. עכשיו, מאיפה התחיל החטא? מה, מאדם הראשון? אדם הראשון זה רק ענף מאוחר. קדם לזה עוד משהו. הנה, מחטא הארץ. ומקטרוג הלבנה, מנפילת התיאוריה העולמית ביסוד מציאותה, מהנמחת האידאל העולמי במציאות, מה שהכשיר את החטא האנושי וכל הצרות הבאות, הרבות הבאות ממנו. כן, כלומר, חטא האדם הוא רק תולדה של הכשרה קדומה יותר, הנמחת האידאל המציאותי, העולמי במציאות. מי הנמיך את האידאל? הבריאה עצמה, הלבנה כתרגה. בסדר? אהו. למה זה מוזר? זה חידוש גדול מה שאתה אומר. אתה אומר שרק בני אדם פועלים בעולם ולא הבריאה. זה המצב היום. היום אתה צודק. אבל בראשית ההתהוות של הכל, הכל פועל כישות מוסרית, בעלת אישיות. זה המשמעות של חטא הארץ וחטא הלבנה. מובן? כלומר, אנחנו רגילים לומר, הכל אוטומטי חוץ מאדם שיש לו בחירה חופשית. מי אמר לנו שהבחירה החופשית לא נמצאת בכללות ההוויה? אלא מה? הבחירה החופשית נעלמה מכללות העולם והצטמצמה באדם. יש גמרא שאומרת שאדם הראשון היה צופה מסוף העולם ועד סופו, והיה בגודל שמן השמיים עד הארץ, והוא היה רואה את כל הדורות. אז איך הוא היה נראה? הוא היה כמו כל העולם כולו. כלומר, האדם והעולם בהתחלה הם אותו הדבר. כיוון שחטא, אומרת הגמרא, נתקטן, שנאמר, אחור בקדם צרתני, ותשת עליי כפיך. נעשה כזה קטן. זאת אומרת, הוא הצטמצם מכל הבריאה כולה, ועכשיו אנחנו רואים את שארית הבחירה החופשית באדם בלבד.
Verstehst? Es ist gut. Ken. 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 נכון. כן. כן, זה מה שאנחנו עושים. כלומר, ללמד אותם. כן, אבל זה נעשה על ידי עצם מציאותם של ישראל. כלומר, אנחנו מקימים את החברה האידיאלית, את המדינה האידיאלית, משמשים כמודל, ואז פתאום הם מתחברים אלינו. כי כל פעם שגויים ניסו להתעניין בתורת ישראל, זה הסתיים לא טוב. אבל צריך לדעת לעשות, איך לעשות את זה, כן. ללמד אותם שבע מצוות בני נוח, לקרב אותם לציונות, וכל זה, כל זה דברים שלא רק שאפשר לעשות וצריך לעשות, אלא שעושים אותם. אני מכיר אנשים שעוסקים בזה הרבה. ללמד את אומות העולם, את תפקידם וכדומה. כן. טוב. שיצליחו, אמן. אתה נכנס עכשיו לפרטים, זה לא הנושא כעת. הם צריכים תקציבים. ממי? טוב. הכל. הכל צריך להיות מתוקן. הכל צריך להיות מתואר. שאיפת ישראל לבניין האומה לשיבת הארץ, איך קוראים לזה? במילה אחת? ציונות. היא שאיפה של עומק הטוב החודר את כל היש בשורשו. כלומר, למה יהודים באים ובונים את הארץ? כי הם רוצים לתקן את העולם בשורשו. זה מה שרוצה הרצל, זה מה שרוצה בן גוריון, זה מה שרוצה ברנר, זה מה שכולם רוצים. האם הם יודעים שזה מה שהם רוצים? לא, הם לא יודעים שזה מה שהם רוצים. אבל זה מה שהם רוצים. וכמאמרו הידוע של עמוס עוז, שאמר פעם, הרב קוק חושב שאני חלק מתהליך הגאולה. אז דע לך, הרב קוק, אינני חלק מתהליך הגאולה שלך. רק הוא לא יודע שגם הסירוב שלו להיות חלק מתהליך הגאולה, אף זה חלק מתהליך הגאולה. כלומר, הפטרנליזם איננו יודע גבולות. אנחנו... זה כאן שאתה לוקח חסות, אתה מטיל את חסותך על אחרים, ואתה מסביר להם שאתה מבין יותר טוב מהם מה טוב להם. אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים כלפי כל התהליך של הגאולה, שאנחנו בטוחים שאנחנו יודעים להסביר יותר טוב מעמוס עוז עצמו, מה עמוס עוז באמת חושב. נכון? זה מעצבן. אבל זאת האמת, מה אני יכול לעשות? שלום הרב. האם זאת לא הכרחית החוויה שלחץ אין מגנט שמושך אותו על מנת לקדם את התהליכים? הרי ייתכן שבלי המעפילים היינו נשארים במדבר. תודה. כן, אנחנו לא תמיד יודעים את זה. לא יודעים תמיד שיש מגנט שמושך אותנו. אבל לא בגלל זה המגנט לא קיים. הוא מושך אותנו. יש ביטוי כזה, הקץ דוחק. כן? כלומר, יש פעמים שיש לדחוק את הקץ, יש פעמים שהקץ הוא זה שדוחק. הוא דוחק בנו. כן. גם אני לא בדיוק. לא זקיפת לבנה מאיזה בניין. כי אם פנייה שלמה ועמוקה אל היסוד של כל הבניין לכוננו בתיקון. מה זה הביטוי הזה? לא זקיפת לבנה מתוך הבניין, אלא יסוד כל הבניין. הוא רומז למשהו כאן. מה הוא רומז? כן, לישו. להגדה המפורסמת על יהושע בן פרחיה וישו. מכירים את ההגדה? זה מובא בפרק חלק. כן, זה במהדורות הלא מצונזרות. ברוב המהדורות יש שם הדף פתאום נהיה לבן,
אבל במהדורות המתוקנות, אז יודעים מה היה כתוב שם. הגמרא אומרת, לעולם תהא שמאל דוחה, וימין מקרבת. מה ההבדל? הרי לפעמים צריך לדחות, לפעמים צריך לקרב. השאלה מה יותר חזק, הדחייה או הקירוב? אז השמאל זה היד החלשה, הימין זה היד החזקה. לכן צריך שמאל דוחה, ימין מקרבת. כלומר צריך יותר לקרב מאשר לדחות. לא כגחזי, לא כאלישה שדחפו לגחזי בשתי ידיים, ואז גחזי הלך והתקלקל, ולא כי הושע בן פרחיה שדחפו לישו הנוצרי בשתי ידיים. זה, כלומר, הגמרא אומרת שעשינו טעות חינוכית בזה שדחינו את ישו. מה קרה לו? מה? מה, אני שיקרתי? לא, לא, אז כך כתוב. כן, כן. עכשיו נשאלת השאלה, מה זה הסיפור הזה של ישו הנוצרי? אז הגמרא מספרת שישו היה תלמידו של יהושע בן פרחיה, וכאשר ינאי המלך הרג את החכמים, אז יהושע בן פרחיה ברח למצרים יחד עם תלמידו ישו. עכשיו זה, ואחר כך כשהמצב נרגע, אז שמעון בן שטח קרא ליהושע בן פרחיה לחזור. בסדר? עכשיו זה הגרסה התנאית של הסיפור של הירידה למצרים והיציאה ממצרים של ישו. כן, בברית החדשה מסופר שהוא ירד למצרים ושהוא יצא משם כדי לקיים ממצרים קראתי לבני. כן? אז יש להם כל מיני דברים כאלה. אצלנו יש גם הירידה למצרים של ישו. צריך להבין, מה זה הסיפור הזה שיורדים למצרים? מה זה מצרים? לא יודעים מה זה מצרים? זה ערוות הארץ, יפה מאוד. מה זה הערווה? הערווה זה המקום שממנו באים החיים. כלומר, זה בית היוצר של כל מה שחי בעולם. הכל מתחיל ממצרים. אז עם ישראל מתחיל ממצרים, הנצרות מתחילה ממצרים. יש גם משהו בזה, ותיקח לו אמו, אישה מארץ מצרים, לגבי ישמעאל, נכון? הכל מתחיל ממצרים. להבדיל, הארי גם בא ממצרים, נכון? זאת אומרת, יש כוחות החיים באים משם, ולכן כשרוצים להקים משהו חדש בעולם, יורדים למצרים. עד היום? עד היום, כן. או, תאר לעצמך, בשל אברהם אבינו, הוא נולד בעיראק, הגיע לארץ ישראל, לתקופה מסוימת היה במצרים, ואחר כך הוא חזר לארץ ישראל, ואפילו תמך בפשרה טריטוריאלית. וירש אותו יצחק. הלאה. אם כן, יש ירידה למצרים, ובדרך, רבי יהושע בן פרחיה מגיע לבית מלון, ואיך אומרים מלון בארמית? אכסניה. עכשיו, הבעיה שהמילה אכסניה בעברית, בארמית יש לה שתי משמעויות. אכסניה זה מלון, אבל זה גם המלונאית. עכשיו, מגיע יהושע בן פרחיה, מכבדים אותו מאוד, יהודי תלמיד חכם, רואים שזה אדם מכובד, מכבדים אותו. אומר יהושע בן פרחיה לתלמידו, כמה נאה אכסניה זו. והוא הבין שהוא מתכוון למלצרית. אומר לו, רבי, עיניה תרוטות. העיניים שלה לא כל כך יפות. אמר לו, רשע, בכך אתה עוסק? ונידע אותו. שאת השאלה, מה זה? למה הוא רשע? אולי לרבי יהושע בן פרחיה יש יצר הרע? לא יכול להיות שיש לו יצר הרע? אלא מה, הוא חושב שרבי יהושע בן פרחיה לא מפריע לו שיש לו יצר רע, עד כדי כך שהוא ישתף את תלמידו בזה. אז התלמיד לא הביא, כנראה שאם כן לתלמיד הזה הייתה איזה בעיה בתחום המיני. בחור ישיבה מסובך. בסדר? דחה אותו. כמו שמקובל בהרבה ישיבות תיכוניות,
לדחות בחורים שיש להם בעיות. איזה חוכמה. עוזר משהו? לא עוזר כלום. כתוב בגמרא שישו בא לבקש סליחה. וכל יום היה רבי יהושע בן פרחיה דוחה אותו. שהוא זלזל ברב, או שהוא עסק בדבר רע. על כל פנים, רבי יהושע בן פרחיה דחה אותו, עד שיום אחד הוא אמר, אם היום הוא בא, אני מקבל אותו בחזרה. אבל באותו רגע שהגיע ישו, זה היה בזמן שרבי יהושע קרא את שמה. ואז הוא עשה לו תנועה כזאת. הבין שהוא דוחה אותו. אגב, שימו לב שהנצרות קמה כריאקציה לקריאת שמה. מה אומרת קריאת שמה? השם אחד. מה היא אומרת? הוא שלושה. נכון? זה על רקע זה. הדחייה. מה עשה ישו? זקף לבנה והשתחווה לה. מה זה הלבנה הזאת? לפי הרב קוק, הלבנה זה הנצרות. למה משמשת לבנה? מה? לבנות בית? אפשר לבנות בית מלבנה אחת? נכון, גם סלע, כן, פטרוס. כן, אבל אני רוצה להבין משהו. מה אתה אומר? זה התחלה, אבל זה לא מספיק. כלומר, אם אתה רוצה לבנות בית, אתה צריך קבוצת אבנים. אבל הוא לוקח לבנה אחת. כלומר, רק אחד מן הערכים של היהדות, והוא הופך אותו לערך הבלעדי. מהו הערך? האהבה. כי זה בדיוק מה שהוא לא קיבל. נכון? כיוון שדחו אותו, לא קיבל אהבה, הפך את האהבה לעיקר. בסדר? אז זה מה שאומר כאן הרב. לא זקיפת לבנה מאיזה בניין. אתה מבין שהרב קוק בכמה מילים פה רומז לכל ההגדה הזאת שקראנו. לא זקיפת לבנה מאיזה בניין. מה אתה רוצה? נכון. כן, זה מה שנקרא תסביך אדיפוס. כלומר, תסביך התחייה. הוא מרגיש דחוי על ידי האב, או הרב, לא משנה. כלומר, הרב שלא דחה אותו, אז הוא מרגיש דחוי, אז הוא נוקם. זה מובן. לא זקיפת לבנה מאיזה בניין. אז הגמרא אומרת שרבי יהושע בן פרחיה עשה טעות. בגלל רבי יהושע בן פרחיה יש בעולם נצרות, אינקוויזיציה, פוגרומים, וואו וואו וואו. מה? בסוף גם מדינת ישראל. כן. לא זקיפת לבנה מאיזה בניין, כי אם פנייה שלמה ועמוקה, אלא יסוד של כל הבניין, לכוננו בתיקון, לא עצים אחדים וענפים מאילן החיים והטוב, אלא לחשוף את המקור, את מעיין החיים, שלשד עץ החיים עם כל שורשיו, גזיו ענפיו, פירותיו ועליו משם יונק. מה זה הסיפור הזה של העצים? ומה הוא רומז? לא קצת עץ, אלא הכל. למה הוא רומז? לא רק חסד. אבל מה זה העץ? הצלב. מה זה הצלב? זה עץ חתוך. יש פה מנזר, פה בירושלים, שבו הם מציינים את המקום שבו גדל העץ שממנו עשו את הצלב. זה עץ קרות. יש פסוק מדהים. נכון, יש פסוק בפרשת וירא. והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. נכון? והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. אומר רשי, אתם יודעים מה רשי מסביר על תחת העץ? תחת האילן. עמוק, רשי. רשי הסביר, כתוב בתורה העץ, אז רשי מפרש לך, האילן. לרשי כנראה היה הרבה דיו, נשאר לו, אומר, מה נכתוב פה? העץ, האילן. ברור שרשי מתכוון לשלול משהו. המילה עץ בתורה, בעברית, יש לה שתי משמעויות. או אילן, או חתיכת עץ. נכון?
איך הנוצרים קוראים את הפסוק הזה, תחת העץ? הם אומרים, תחת הצלב. לכן רש"י אומר, לא, לא תחת העץ, אלא תחת האילן, שזה דבר חי, עם שורשים, ענפים. לא לקחת ערך אחד ולכרות אותו מכללות הערכים. כן? אז זה מה שאומר כאן. לא עצים אחדים וענפים מאילן החיים והטוב, אלא לחשוף את המקור, את מעיין החיים שלשד עץ החיים, עם כל שורשיו, גזעיו, ענפיו, פירותיו ועליו, משם יונק. וממנו יבוא רוח חיים, רוח חדש, ועולם חדש ייבנה. כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה עומדים לפניי נאום השם, כן יעמוד זרעכם ושמכם. מובן? כן. לא מתקשר. טוב. כן. הוא היה מוכשר יותר. הוא היה כישרוני. כן. יעיין הכבודו במאמר של הרב קוק, דרך התחייה. זה המאמר הראשון במאמרי ראייה. שם הוא מנתח את הדמות של ישו. כן, מה היה הכוח שלו. י' א'. טוב. י' א', זה היסוד של הכללות. כן, תמיד אנחנו מדברים פה, גם בניגוד לנצרות, שאנחנו לא עוזבים את העולם הזה, לא עוזבים את המשפט, לא עוזבים את החומר. לפי זה יש השלכה. האם כדאי למשל להשקיע בעולם הזה? עכשיו אתה יכול להגיד, בשביל מה להשקיע כל כך בעולם הזה? ממילא זה חולף. נכון? ידוע הסיפור המפורסם על אותו עשיר שהגיע מאמריקה לבית של החפץ חיים. והוא ראה שהבית של החפץ חיים נראה כמו חורבה. אז הוא הציע לחפץ חיים לקנות לו רהיטים חדשים. אמר לו החפץ חיים, ואיפה הרהיטים שלך? הוא אומר, לא הבאתי רהיטים, אני לא גר כאן, פה אני רק אורח. אמר לו החפץ חיים, גם אני פה בעולם הזה רק אורח. ברור, לכן לא צריך להשקיע כל כך. לעומת זה, בעין היה, אומר הרב קוק שהשאיפה לבנות בתים מפוארים זה חלק מן האמונה בתחיית המתים. מעניין, מי שבונה בית זה סימן שהוא מאמין בתחיית המתים. מדוע? כי הוא חושב שזה כדאי להשקיע בעולם הזה. החולף. כן? אז אם כן, אומר הרב, כל מה שנותן כוח יותר גדול לעולם הבא, הרי הוא יותר חי באומץ גם בעולם הזה. בניגוד למשפט המפורסם, ככל שיוסיף הגוף בניין, תוסיף הנשמה חורבן. כן, מה אתה אומר? פשוט מאוד. תחיית המתים, מה זה? כן, אני שואל אותך, מה זה תחיית המתים? זאת אומרת, איפה בעולם הזה? נכון. כלומר, אם אתה חושב שאם אתה ספיריטואליסט, רק רוחני, אז בעצם לא צריך גם תחיית המתים. אם אתה אומר שיש תחיית המתים, סימן שאתה נותן חשיבות לעולם הזה. אז מי שמכבד את העולם הזה, דואג לבניין העולם הזה, סימן שהוא מאמין בתחיית המתים. מה, הקדוש ברוך הוא בנה כדי להחריב? כן. איפה הראייה הנשית פה? הראייה הנשית? כן, איזה ארגון אתה מייצג? לא הבנתי. לא, מה הבעיה? איפה זה בא לידי ביטוי שכאילו נשים הם... אין מה. נכון, זה בדיוק מה שהוא אומר. כל מה שניתן... כל מה שנותן כוח יותר גדול לעולם הבא, הרי הוא יותר חי באומץ גם בעולם הזה. טוב, יש פה הערה מעניינת. ממש איני רוצה לשמש בתור המליץ של הנצרות. אז אל תעשה את זה. אך מצאנו בהיסטוריה היהודית שצורך הדור הכרחי או מכריח לצמצם את מכלול הערכים לערך אחד תמציתי. בא חבקוק מעידן על אחת. וכולי.
מה נשתנה זה מזה. אין מה להשוות בכלל. זה בכלל לא אותו דבר. הנצרות אומרת לקחת אחד הערכים לעומת הערכים האחרים. בא חבקוק והעמידן את כל הערכים על אחת. כלומר, הוא חיפש איפה יש ערך שכולל את כל הערכים. זה בכלל לא אותו הדבר. אין מה להשוות. נשתנה מאוד זה מזה. הלאה. כן. יינה כבודו, בעולת ראייה, על סוף קריאת שמה. ששם הוא מדבר על מה זה הקדושים. בסוף 13 עיקרים. שהקדושים עוסקים בכל דרכי העולם ודבקים בחיי אמונתם. זה לא אמונה לעומת דרכי העולם, אלא דרכי העולם מתוך אמונתם. וזה המשמעות של וצדיק באמונתו יחיה. כן. זה בזה שדיברנו עכשיו על קריאת המתים, שהאדם עכשיו מת, צריך לשמור לו את הבית, שאף אחד לא יגור שם, מסורים כל את הבית. באופן עקרוני כן. במציאות לא. לא, אתה יכול למכור. אל תדאג, נסתדר, נסתדר. יש אדם אחד שמעולם לא נתן כסף לצדקה, היה עשיר גדול. מעולם לא נתן כסף לצדקה. בואו לקבור אותו, חברה קדישה דרשה מן היורשים סכום עתק. היורשים לא הסכימו, הלכו לרב. הרב אומר לחברה קדישה, באמת למה אתם לוקחים כזה סכום גדול? זה לא מתאים. אמרו לו, כבוד הרב, כשאנחנו קוברים מישהו, אולי עוד רבע שעה יהיה תחיית המתים. אז זה רק שכירות. אבל הוא זה לנצח. טוב. בואו נחזור. כל מה שנותן כוח יותר גדול לעולם הבא, הרי הוא יותר חי באומץ גם בעולם הזה. והדבר מתבחן בישראל לעניין בניין האומה. כל המאמץ את חיי עולם, הרי הוא בונה את האומה בפועל. מה זה חיי עולם? תורה. כן, כלומר, אתה עוסק בלימוד תורה, זה לא מנתק אותך מן העולם, אלא זה מביא את זה שהעולם ייבנה. כי חיותם הלאומית של ישראל, המשך היא מהצלחת עולמים. כלומר, תגיד, מה אותו אדם עוסק בתורה, איננו בונה את הארץ? לא נכון. כי הרי כל בניין הארץ מקבל משמעות בתור גילוי הצלחת עולמים. וזהו הגודל של תורה שבעל פה, שעמדה להשגיר את חיי העולמים במלוא מובנם באומה, ולהוציא מליבן של צדוקים שהתלהבותם הלאומית דמתה ללהבה של תבן, שנשתלהבה ודעכה ואיננה, לומר, ברכו את השם אלוהי ישראל, מן העולם ועד העולם. מובן? לעומת הצדוקים. מה? שהצדוקים היו בעלי התלהבות לאומית, נכון? אבל ההתלהבות הלאומית הזאת לא הצליחה להמשיך את הנצח של האומה, נכון? היום אין צדוקים. לאן הם נעלמו? עם החורבן נעלמה הצדוקיות, נכון או לא? משהו כזה, הוא רוצה להגיד, הציונות החילונית לא תחזיק מעמד לבדה. אם אין לה איזשהו אידיאל של תורה שבעל פה, זה לא ילך. כן? וזה בדיוק מה שהתורה שבעל פה הדגישה, כשהיא באה להשגיר את חיי העולמים, אם לא מובנה, באומה. מה שהיא השגירה באומה, את הרעיון של חיי העולמים. לא, מה פתאום? שלומר, ברכו את השם אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם. זה תקנה של החכמים, לא? זה תקנת חכמים. לומר, ברכו את השם אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם. הכוונה שאין העולם אלא אחד, אלא יש שני עולמים, מן העולם ועד העולם. כן. עולם הזה, עולם הבא. הצדוקים חושבים שאין עולם הבא. כלומר, אין להם איזה אידיאל של חיי עולמים לשאת אותו. ולכן חכמים, כדי להוציא מליבם של צדוקים, תקנו לומר, ברכו את השם אלוהי ישראל, מן העולם ועד העולם. נכון? תקנת חכמים.
מה? למה זה קשה להוציא? לא, אני חושב ש... אני עכשיו מבין, אתה לא מכיר את המשנה שמדברת על זה. חשבתי שאתה יודע, לכן זה לא היה ברור לי. כן, זה משנה בסוף מסכת ברכות. שהמשנה בסוף מסכת ברכות אומרת שבמקדש, במקום לומר אמן, היו אומרים ברוך השם אלוהי ישראל מן העולם. בסדר? מה? והצדוקים אמרו אין העולם אלא זה. תקנו חכמים לומר מן העולם ועד העולם. במקדש. אז התקנה הזאת באה להוציא מליבם של צדוקים. כלומר, התורה שבעל פה, הפרושים, יש לה עוצמה לחבר את העולמות. נכון. ומיסוד עולם זה, מה? פה שכתוב כל המית את חיי העולם, ואז הסוף, כשחלותם הלאומית של ישראל המשך עם הצלחת עולמים, ואז זה אומר שבעצם הוא מתכוון שהעולם הזה זה כשל העולם הבא, זה הכוונה? כן. ומיסוד עולם זה, ייבנה ויקונן גם עכשיו, עומק החיים הלאומיים בישראל, ויתגדל בניין הארץ. למשל, איך התחיל היישוב בארץ ישראל? בעת החדשה. לפני שבאו העליות, היה מה שנקרא היישוב הישן. והיישוב הישן, למה הוא בא לכאן? תלמידי הגרא, לא רק תלמידי הגרא, היו כמה עליות. היה עליית החסידים בגליל, והיה עליית הספרדים, ועליית המרוקאים, וכל מיני, כן? מה? לא כל כך. היה להם שאיפות גאולתיות. נכון? היה להם שאיפות של גאולתיות. יש כאלה שבאו להיקבר פה. וגם מי שבא להיקבר פה, אז הוא תפס את השטח בהר הזיתים. נכון? זאת אומרת, בסופו של דבר, הרחבת בית הקברות של הר הזיתים, גם זה התנחלות. בסדר? תפסו את המקום. בסדר. אז זה מה שאומר, שבסופו של דבר, אותם האנשים שעסקו בתורה ולא ידעו להחזיק מחרשה, גם אני לא יודע להחזיק מחרשה. יש פה מישהו שיודע להחזיק מחרשה פה? אתה יודע להחזיק מחרשה? הנה, יש פה אחד. כן, מתוך כל הציבור יש אחד שיודע להחזיק מחרשה. אז אותם אנשים שעסקו בדברים עליונים, הם היוו את הבסיס לכל האפשרות של הציונות. היה למשל יהודי אחד בשם מקס נורדאו. מכירים? לא יודעים מי זה מקס נורדאו. היה סגן של הרצל בראש ההסתדרות הציונית. הוא היה יהודי מתבולל. והוא מספר כיצד הוא הגיע לציונות. הוא מספר שפעם אחת הוא ראה ילדה יהודיה יוצאת מבית הספר והוא שאל אותה מה למדתם היום? והילדה ענתה, למדנו את אגדת רחל שמבכה על בניה ומצפה שהם ישובו לארץ. אז הוא אמר, אם אחרי אלפי שנים עדיין הסיפור הזה חי אצל ילדים יהודיים, אז יש תקווה שנחזור ואז הוא נהיה ציוני. זאת אומרת, אותה ילדה שהיא למדה את זה, היא לא התכוונה בכלל להביא טרקטור. היא התכוונה ללמוד מה שלימדו אותה בבית ספר. אז זה מה שאומר כאן הרב. ומיסוד עולם זה, ייבנה ויקונן גם עכשיו עומק החיים הלאומיים בישראל, ויתגדל בניין הארץ, וכל האימוצים הכלליים ההולכים לעומת התחייה ההולכת ומתגלה במסיבותיה הרבות, האחוזות זו בזו בתואר של שלשלת גדולה ארוכה, מסובכת ונפלאה. מפלאות תמים דעים. מה זה תמים דעים? מי זה? הקדוש ברוך הוא, תמים דעים. מה זאת אומרת תמים דעים? שהוא מתמם, הוא מחבר את הדעות השונות. הוא בא עם הדעה שלו, הוא בא עם הדעה שלו. הקדוש ברוך הוא משתמש בכל הדעות, תמים דעים, הוא מחבר את הדעות למטרה כוללת. כן, מה אתה רוצה? למה לא צריך בני ישיבות? אז צריך בני ישיבות. פול טיים או לא פול טיים זה כבר שאלה טכנית. אבל צריך שיהיו ישיבות. איך תעבור התורה שבעל פה? התורה שבעל פה עוברת דרך הישיבות. איך הישיבות מתפקדות, אם הן מתפקדות נכון או לא, זה כבר נושא בפני עצמו, אבל זה כבר שאלה טכנית. כן? כן, בבקשה. זה לא מה שהוא אומר.
לא, זה ממש לא מה שהוא אומר. הוא אומר, כל המאמץ את חיי עולם, כלומר, מה זה מאמץ? מאמץ זה כבר המחזק, נותן אומץ, כן, לא אימוץ. לא, המילה לאמץ אצל הרב קוק פירושה לחזק. כל מה שנותן אומץ, כלומר חוזק, לחיי העולם, הרי הוא גורם לזה שהוא בונה את האומה בפועל. בסדר? זה מה שהוא אומר. דברי הרב כאן הם אנטיתטיים לכל דברי חז"ל המהבילים את העולם הזה, לפחות במתכונתו הנוכחית. אמנם הצורה שמסרטט הרב כאן קיימת, אך במציאות יותר אידיאלית. ובכלל זו, גם הערה כללית בכתבי הרב, שלפעמים ישנה תחושה שהוא משליך את העתיד האידיאלי על סבך ההוויה, אתה מכוון ההווה כנראה. דברי הרב הם לא אנטיתטים לכל דברי חז"ל מסיבה פשוטה, שדברי חז"ל ידועים לרב קוק, והוא דברי חז"ל. רק הוא מסביר לך שהדברים המהבילים את העולם הזה הם רק חלק ממה שהתורה אומרת. למשל, נאמר בתורה, אם בחוקותיי תלכו ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתנה הארץ יבולה ואת השדה ייתן פריו, וישיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרה, ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארציכם. נכון? כל הדברים האלה זה לא מהביל את העולם הזה. וכמו כן, גם רבי יהודה לוי בספר הכוזרי אומר, מדוע לא נאמר בתורה שאם נקיים את המצוות נגיע לגן עדן, כי זאת לא המטרה, המטרה זה התגלות השכינה בעולם הזה. אם כן, הטענה שהדברים האלה עומדים בניגוד ליהדות היא טענה מוזרה. כן? מה? וכמו כן, עד כמה שאני יודע, דברי חז"ל כוללים את זה שהקדוש ברוך הוא עתיד להחיות את המתים. אם העולם הזה לא שווה גרוש, אז בשביל מה להחיות את המתים? עדיף להישאר בגן עדן. אין, וכמו שאמר הראב"ד, אמר אברהם, דברי הרב הזה בעיניי כמי שאומר שאין תחיית המתים לגופות כי אם לנשמות. וחיי רוחי לא היו דברי חז"ל כן. כן, עיין בהלכות תשובה. פרק שישי. כן? הלכה ב' בדברי הראב"ד שם. מה? לא. לא, בהלכות תשובה הראב"ד חושב שהרמב״ם מדבר בסגנון שאיננו נותן מקום לתחיית המתים לגופות, כיוון שהוא רוחניסט. כן? ודאי שהרמב״ם לא התכוון לזה, אבל זה כאילו, הראב"ד אומר, זה קרוב לזה. כן, ברור. ובכלל, כל הרעיון של הקדושה בספר מסילת ישרים, שהאדם הקדוש, המטרה שלו, זה שכל המעשים הגשמיים שלו מתעלים על ידו. ולכן הוא עוסק הרבה במעשים הגשמיים. וכן רבי צדוק הכהן מלובלין, שאומר, מדוע סיפרו לנו על כמה תנאים ואמוראים שהם היו שמנים? מה זה חשוב לדעת שהם היו שמנים? אומר, כי הם היו מוסיפים קדושה בעולם, כי הם היו אנשים קדושים, ולכן היו מרבים באכילה, כדי להרבות קדושה. וגם מצאנו שבבית המקדש אין עניות במקום עשירות, ובכלל, כשאנחנו מדברים על העלייה לארץ בברכה מעין שלוש ועלינו לתוכה ושמחנו בבניינה ונאכל מפריה ונשבע מטובה ויהיה כבודו שם בדברי הבך בסימן רשחת שכתב נגד אלה שרצו למחוק את זה מן הברכה, כי אומר אדרבה, אנחנו באים לארץ כדי לאכול, כי השכינה שורה בפירותיה הקדושים. וגם יעיין הכבודו באיגרת הרמב"ן, איגרת הרמב"ן, הנקראת איגרת הקודש, לא איגרת הרמב"ן שמודפסת, אלא כלומר הקטנה הזאת, נקרא איגרת הקודש, שהיא או של הרמב"ן או של תלמידיו, שכל כולה מלחמה נגד דברי אריסטו, שאמר חושה מישוש חרפה הוא לנו, כי אדרבה, לפי דברי אריסטו, אז יוצא שכל חיי האישות, המין, זה דבר שהוא מגונה וצריך להתרחק ממנו. ואילו התורה אמרה שזה דבר קדוש ושם נמצא סוד הייחוד.
לכן בוודאי שחזל דיברו על זה שיש ערך לעולם הזה, ולא עוד אלא שציוו בשבת, ולא עוד אלא שציוו שבשבת האדם יאכל וישתה ויתענג, וידועים לכבודו דברי הרזה במסכת שבת, שאומר שכל מי שאוכל ושותה בשבת ומשמין הוא המאמין, וכל מי שאיננו רוצה לאכול בשבת הרי זה חשוד שמה הוא מין, ואם מת יתעסקו בו המאמין. נכון? ככה כותב הרזה. מה? המאמין. גויים, שגויים יקבירו אותו. כן? בקיצור, זה רבים מאוד המקורות בחזל הנותנים ערך עצום לעולם הזה. ולא עוד, אלא שגם המצוות, עד כמה שאני יודע, מתקיימות דווקא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אז אני לא מבין מה זה הטענה שדברי חז"ל מהבילים את העולם הזה. אלא בגלל שמצאת משפט אחד בחובות הלבבות, שאומר, ככל שיוסיף הגוף בניין, תוסיף הנשמה חורבן, אני חושב שכבודו לא קרא את המשפט במקור. כי המשפט במקור בדיוק אומר את ההפך. כולם חושבים שחובות הלבבות אומר שהעולם הזה לא שווה גרוש. אז זה בדיוק לא. כי הוא כותב את זה בשער הפרישות, ושם הוא מסביר שיש פרישות שהגויים פורשים מן העולם הזה כי חושבים שזה לא חשוב. אלא יש הפרישות הרצויה, שהיא לא להגזים. כי אם אדם מגזים בענייני העולם הזה, אז באמת זה מפיל אותו. זה הכל. אגב, שם הוא מביא שזה מה שקרה לאבותינו, שכאשר ישבו בארץ ישראל ונטו יותר מדי לחומריות, אז ככל שהוסיף הגוף בניין, הוסיפה הנשמה חורבן. זה בהקשר הזה שהוא אומר את המשפט הזה. אז כך שלא מצאנו בחזל ההבלת העולם הזה. להפך. עד כדי כך שהם לא חשבו את זה, שכשהם ראו את ספר קהלת, הם חשבו לגנוז אותו. כשדבריו, לכאורה, הם מבין, הרגישו שזה לא מתאים לדברי תורה. עד שמצאו איזה הסבר. כן? טוב, כן, מה? עולם הזה יותר טוב מ... עולם הזה יותר טוב מגן עדן. עולם הזה יותר טוב מגן עדן. לא מעולם הבא. העולם הבא זה המצב העתידי של העולם הזה. מה שנקרא אחרי תחיית המתים. כך כותב המהר"ל בפירושו למסכת אבות. על המשנה של כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. בוודאי, גן עדן זה רק רוחניות, זה נורא. כן. הרב, אם תחיית המתים מחזקת את ערכו של העולם הזה, למה הצדוקים לא האמינו בתחיית המתים תודה? כי הם היו פילוסופים. הלאה. פרק י' ב'. הסקירה. הסקירה כאן המבט. הסקירה הרואה את הכוח האלוהי החי ופועל בתואפות גבורותיו ורוממות קודשו בכל מסיבות הטבע, בכל הליכות רוחות האדם, בכל סיבוכי המלחמות, בכל תוכני תעתועי האישים והעמים, היא מסדרת אור קדוש על מלוא כל העולם. היא מחברת את הנפש העולמית עם רוחה ונשמתה. מאגדת את כל המפעל והמעשה המסותר בחגבי סליים וסתרי מדרגות, אל כל הגלוי והמופיע בפליאות נוראות, ביד חזקה ובזרוע נטויה, באותות ובמופתים, בגילוי שכינה ובנבואה מהירה. והחיבור הזה השכלי מתמם את צביון האדם ומחיה את העולם. כשאור ישראל מתגלה על ידו, אז מתגלה על ידי עומק הדעת ומעמקי האמונה לראות איך כל העלילות, מראש ועד סוף, מראש מקדמי תבל עד אחרית הימים האחרונים, מתואפות תנועות רוחניות אדירות, הופעות שכליות ומוסריות מלאות וטובות, חידושי חוכמות ומדעים נשגבים ושוכללים, כל הערות תוריות בכוחות כללים ופרטיים, כל זוהרי רוח הקודש וכל השפעות צדיקי יסודי עולמים, הם בגורמיהם העליונים והתחתונים, הכל תנועת עולמים גדולה אחוזה בהם, תנועת הערת אורו של משיח שנברא קודם שנברא העולם. לא. בפסקה קודמת, לא מוזכר אורו של משיח. זה
גם זה לא בפסקה הקודמת, שמו של משיח. זה לא בפסקה הקודמת. הפסקה הקדם קודמת. הקודמת לקודמת מוזכר שמו של משיח. מוזכר אורו של משיח. לא, זה אותו הדבר. מה ההבדל בין שמו של משיח לאורו של משיח? שמו של משיח זה המגנט שמושך אותנו אליו. אורו של משיח זה מה שאנחנו מקבלים משם. בסדר? נכון, כשהוא מאיר עלינו נקרא אורו של משיח. בסדר? כן. אור הפוך. שתי פעולות שונות. בסדר? הלאה. בכל עת שמתגלים מקרים ומאורעות, יש פה שם, הרב העירים על כף מוזניים כמה ממרות, והרי תחולת הכף השנייה, פת במלח תאכל וכו', לא תימצא בארץ החיים, העולם הזה שדומה ללילה, עולם הפוך ראיתי וכו', וכו'. שום דבר. פת במלח תאכל? זאת אומרת, כך היא דרכה של תורה, נכון? פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל ארץ תישן, וחיית ארצר תחיה, והתורה תעמל. מה אומרת המשנה? שאדם צריך להיות מוכן, שאפילו אם יגיע למצב שפת במלח יאכל, ומים במסורה ישתה, ועל ארץ תישן, וחיית צער יחיה, בכל זאת בתורה תעמל. אבל לא שצריך לסדר בישיבות, שהתפריט יהיה רק פת במלח, ושיהיו רק מחצלות על הרצפה. ברור שלא. אלא הכוונה, אפילו במצב כזה, זה מסירות נפש, משהו אחר לגמרי. עכשיו, לא תמצא בארץ החיים? ודאי. אם אדם כל הזמן משקיע את עצמו רק בעולם הזה, אז הוא לא יכול ללמוד תורה. עכשיו, העולם הזה שדומה ללילה, זה בדיוק הפוך. כן, זה גמרא במסכת פסחים, נכון? שמה כתוב במסכת פסחים? שאמרתי, חושך ישופני בעולם הזה שדומה ללילה. ולבסוף, לילה אור בעדני. זאת אומרת שהוא גילה, דוד המלך, שיש אור גם בעולם הזה. זו הייתה סברה שלו בהתחלה, שהעולם הזה הוא רק לילה, ולכן יש בו רק חושך, ופתאום הוא גילה שיש אור בעולם הזה. מה הבעיה בכלל? כן? עולם הפוך ראיתי, כן, זה מצד מי חשוב, מי לא חשוב. מה זה קשור בכלל לערך של העולם הזה? במיוחד שמה ששאלו, ורבנן, איך הם נראים שם? אומרים, כמו שהם נראים פה, נראים שם. נו, אתה רואה ששם דווקא זה לא עולם הפוך. כן. הרב, בתחילת מסילת ישרים, מתכוון שהנאות העולם הזה, הרי השמיים, בפנדר, בכל מטעבי הדוח, לא ינמות, זאת אומרת שבניתוק מהעוני לרוחני, זה לא שווה. בהקדמת מסילת ישרים, הוא בסוף כותב, ואם תעמיק עוד, תראה שהעולם נברא בשביל האדם. מה זה אם תעמיק עוד תראה? הוא אומר שאם העולם נברא בשביל האדם, צריך האדם לשמר את העולם. הוא הביא שם את המדרש בקהלת רבה. ראה שלא תקלקל אותו למי. זאת אומרת שמהפסקה הזאת ואילך, הוא מהפך את מה שהוא כתב בהתחלה. זה המעבר מפרק כ"ה לפרק כ"ו בעצם. מן הטהרה אל הקדושה. אז כך שאני לא מבין בכלל, גם כף המאזניים שלך ריקה עכשיו. אז הכל עבר לכף שלי. כן. כן, דרכה של תורה, שאם אין לך ברירה, זה מה שאתה עושה. כלומר, אתה צריך להיות עם המוכנות הזאת. יעיין הכבודו בדרך חיים של המהר"ל על המשנה הזאת. הוא אומר הפוך ממך. בסדר? זכרו זה, כך היא, לא, רציתי, לא, זה נמשל. בסדר, עד כאן להיום, שלום.